וואו, מתי אתה עסקת? לא סיגנל. פיתוס, לבוא בשער. שלום לכם, אני שי פרנקל, וזה... קופטר דיל, צביקה שחר, נעים מאוד. היום אני נמצא במרוץ רחפנים, מרוץ רחפנים כאלה של FPV, שזה... אתם ממש רואים מה הרחפן רואה, וזה דברים משוגעים, אתם הולכים לראות את זה היום, זה פשוט סלטות באוויר, דברים כאלה, והגעתי לפה בזכות הבחור הזה, הוא גר בכלל ברמת השרון? אני גר בעוד השרון, אבל ברגע שהבנתי שאני גם יכול להתקרב לישי וגם יכול להיות באזור שבו מטיסים רחפני מרוץ, אז... זהו, אז אנחנו פה בערד, הלכנו לראות את הדבר הזה, ואנחנו הולכים להכין לכם הרבה הרבה סרטונים, ככה שיתופי פעולה. סיקורים, מה עוד יהיה לנו? יש לנו סיקורים, אם מישהו רוצה להסתכל אחרי זה בקופטר דיל, אנחנו סיקרנו טנקים, רוחות רפאים, כל מיני דברים הזויים שאף אחד לא ראה אי פעם, גאדג'טים מגניבים. חלק מהם פה נמצאים מאחורינו, אז אנחנו ממש נטיס אותם ונראה לכם איך זה. ונראה לכם איך ישי מרסק רחפנים, כי זה מה שאני עושה בדרך כלל. ודבר נוסף שבשבילו אתם חייבים להגיע לערוץ שלו, הוא מחלק רחפן חינם כל חודש. אנחנו מחלקים רחפן בין המנויים שלנו, זה כבר קרה יותר מחצי שנה כבר אנחנו עושים את זה. אז אתם בהחלט רוצים להיות בחלוקה הזאת, אני לא מכיר עוד מישהו שמחלק רחפנים, חוץ מישי שאולי יתחיל עוד מעט לעשות את זה גם. מה אתה מפיל עליי דברים עכשיו? יבנו עליי. יש בטור למטה את הקישור לערוץ שלו. תכלס. עד כמה שיותר מישהו אחר, אתה מנצח. מוכן? ישרק מוכן? הרי מוכן? בן אתה מוכן? רגע, אני אעשה לכם סטאר. תראה שהזמן רץ, רואי. קדימה, בהצלחה. הוא ביצע לדרך. ישרק ביצע לדרך. יש לנו עדיין שלושה טייסים באוויר. הופה! טוב, אז כמו שאתם רואים, התמלא קצת, יש אנשים בקהל בחוץ, ויש פה את החבר'ה שכזה קשורים, אז אנחנו יושבים באזור של הטייסים, ווואלה, מקודם זה היה ריק לגמרי. עכשיו לפחות יש קצת צופים. לא נורא, התחום הזה מתקדם לאט לאט. עם הזמן זה יהפוך למשהו הרבה יותר מגניב ויותר מיינסטרים כזה, שהרבה אנשים יבואו לצפות. בואי שי, בואו כאן. הנה צביקה, עשה לב. דקה. מי שלא מבין, זה הטייס של ה... זה עכשיו מקצה פריסטייל, זאת אומרת, הוא בסך הכל עושה שיגונות בשביל הכיף. זה הטייס, והוא פשוט מסתכל, הוא רואה את מה שהוא רואה. אתה באת הרי מערוץ 1, נכון? אתם באתם לסקר את האירוע. איך זה כאילו, מה זה ספורט עכשיו חדש? אנחנו בערוץ מן אוהבים מאוד, מאוד ללכת לדברים חדשניים בכתבות שלנו, זה כתבות שהן משודרות לפני הליגה הספרדית, אצלנו בערוץ, אנחנו בדרך כלל מחפשים תמיד ספורט נישה ודברים שלא סוקרו, כדי לחדש קצת לציבור
צופים בבית. בין היתר היינו משדרים גם שייט, נגיד, כתוב דבר שייט, כתוב דבר מרתונים וכל מיני על ספורט סיבולת. כאילו גיימינג? כאילו גיימינג גם, נכון. זה מאוד נחמד, אני חושב שזה מתאים לאופי הישראלי הדבר הזה. תראים לך שקלים לדניאל. במקום השני, ברק נוי. אם במקום הראשון, זה שבא משום מקום, אבל אנחנו רואים פוטנציאל כבר באימונים. גיא זהבי! חצי-חצי, כמו סיכמנו, קיפלתי דניאל. מה זה, יספיק לבקרים. אלון, יש לו פרס כפול היום. היום יום הולדת, היום יום הולדת.